יש רגעים שבהם המציאות מפסיקה להיראות כמו רצף של אירועים, ומתחילה להיראות כמו מערכת. מערכת שמסתתרת בתוך החיים עצמם. שם של אדם, שנות חיים, גיל, תאריכים עבריים, משפחה, אני, אחי, ומספר הדירה שלי. כל אלה נראים כמו פרטים נפרדים. אבל בסרטון הזה, אני הולך להראות לכם שהם לא מתנהגים כמו פרטים נפרדים. הם חוזרים, שוב ושוב, לאותה נקודה. 58. קואורדינטה פיזית בחיים שלי. ואז קורה הדבר החריג באמת. השאלה לא רק נשאלת, היא מתחילה לענות על עצמה. הזמן מחזיר את הגיל. התאריכים מחזירים את המקום. המקום מחזיר את המשפחה. והמסלול כולו מחזיר את האדם עצמו. אברהם הרפז. זה לא סיפור על מספרים. זה רגע שבו החיים עצמם מתחילים להיראות כמו קוד. ולפני שקוראים לזה צירוף מקרים, צריך להסתכל על דבר אחד בלבד. האם החשבון נותן למציאות לברוח, או שהוא חושף שהיא הייתה מסודרת מההתחלה? נתחיל מהדבר הכי פשוט. הנתונים עצמם. סבא שלי, אברהם הרפז. השם המלא שלו בגימטריה. אברהם, 248, הרפז, 292. וביחד, אברהם הרפז, 540. עכשיו נעבור לנתוני החיים. אברהם הרפז נולד בשנת 1923. נפטר בשנת 1979. כלומר, 1979 פחות 1923 שווה 56. וזה בדיוק גיל הפטירה שלו. 56. עד כאן אין שום פרשנות. אין סיפור, אין מסקנה. רק שם, שנים, גיל וחשבון פשוט. אבל מכאן מתחיל הדבר החריג. אני שואל שאלה טבעית בעברית. לפני כמה שנים סבא אברהם נפטר. והשאלה הזאת בגימטריה יוצאת 1285. עכשיו אני מוריד ממנה פעמיים את שם המשפחה. הרפז שווה 292. ולכן 1285 פחות 292 פחות 292 שווה 701. ו-701 הוא הערך של הביטוי 47. עכשיו נבדוק מול המציאות. 2026 פחות 1979 שווה 47. כלומר, השאלה עצמה מחזירה את התשובה שלה. היא נשאלת על כמה שנים עברו, והיא מחזירה בדיוק 47. כאן מתחילה הסגירה הראשונה. אבל עכשיו, שימו לב למה שקורה עם ה-47 הזה. קיבלנו. 701 שווה 47. עכשיו ניקח את אותו מספר ונשווה אותו לכתיב הספרתי של 47. הכתיב 47. בגימטריה יוצא 645. ועכשיו נעשה פעולה פשוטה. 701 פחות 645 שווה 56. ו-56 הוא לא מספר חדש. זה בדיוק גיל הפטירה של אברהם הרפז. 1979 פחות 1923 שווה 56. כלומר, השאלה לא רק החזירה את מספר השנים שעברו מאז שהוא נפטר, היא פתחה שכבה נוספת. היא החזירה גם את גיל החיים שלו. וזה כבר מתחיל להיות חריג. אותה שאלה, על זמן שעבר, מחזירה קודם את 47, ואז מתוך ה-47 עצמו, מחזירה את 56. כלומר, השאלה מחזירה את השנים, השנים מחזירות את הגיל. וזו בדיוק הנקודה שבה מבינים שאנחנו כבר לא מסתכלים על התאמה בודדת. אנחנו מסתכלים על שרשרת. שאלה, תשובה, שנים, גיל. והכל עדיין נעול בתוך אותם נתוני חיים. עכשיו ניקח את הכתיב הספרתי של 47. 47 שווה 645. ונוריד ממנו שני דברים. את 47 עצמו ואת השם המלא. אברהם הרפז שווה 540. החישוב הוא 645
פחות 47 פחות 540 שווה 58. ועכשיו שימו לב, 58 הוא לא מספר תיאורטי, 58 הוא מספר הדירה שלי. כלומר, מתוך השם של סבא שלי, מתוך מספר השנים מאז שנפטר, ומתוך הכתיב של אותו מספר שנים, המערכת מחזירה קואורדינטה פיזית בחיים שלי, דירה 58. וזה כבר לא רק קשר בין מילים למספרים, זה קשר בין חיים של אדם, זמן שעבר, שם משפחה, ומקום ממשי במציאות. אבל זו עדיין לא הפעם היחידה ש58 מופיע. כי אם נלך במסלול נוסף, נקבל שוב את אותו מספר. קודם קיבלנו 701 שווה 47, וזה היה בדיוק מספר השנים שעברו מאז אברהם הרפז נפטר. עכשיו ניקח את אותו 701 ונוריד ממנו את כל מה שכבר נפתח מתוך השאלה. השם המלא, אברהם הרפז שווה 540. מספר השנים, 47, וגיל הפטירה, 56. ועכשיו החישוב, 701 פחות 540 פחות 47 פחות 56 שווה 58. ושוב, אותה תוצאה, 58. אותה קואורדינטה פיזית, אותה נקודת חיים, אותו מספר דירה. מספר הדירה שלי. וזה הרגע שבו צריך לעצור. כי 58 כבר לא הגיע מנתיב אחד. פעם אחת הוא הגיע דרך 47, 47, אברהם הרפז, ועכשיו הוא מגיע דרך 47, 47, אברהם הרפז, 56. שני מסלולים שונים, אותם נתונים, אותו צומת. וזה בדיוק ההבדל בין התאמה לבין מערכת. בהתאמה רגילה יש חיבור אחד יפה. כאן, בכל פעם שמפרקים את הנתונים מזווית אחרת, הם לא מתפזרים. הם חוזרים, שוב ושוב, לאותה נקודה, 58, מספר הדירה שלי. ועכשיו נכניס לתוך המערכת את הדור הבא. עד עכשיו ראינו ש58 חוזר מתוך השאלה, מתוך התשובה, מתוך הגיל ומתוך התאריכים העבריים. אבל עכשיו נבדוק משהו אחר. מה קורה כשמחברים את שנות החיים של אברהם הרפז עם שנת הלידה שלי ושנת הלידה של אחי? נתחיל משנות החיים של סבא. 1923 ועוד 1979 שווה 3,902. עכשיו נוריד את שנת הלידה שלי. 3,902 פחות 1982 שווה 1920. ועכשיו נשווה את זה לשנת הלידה של אחי. 1978 פחות 1920 שווה 58. ושוב אנחנו מגיעים לאותו מספר, 58, מספר הדירה שלי. כלומר, שנות החיים של אברהם הרפז, לידה ועוד פטירה, עוברות דרך שנת הלידה שלי ומתחברות לשנת הלידה של אחי, ושוב מחזירות את אותה קואורדינטה פיזית, 58. וזה כבר לא רק סבא, זה כבר מבנה משפחתי. סבא, אני, אחי והדירה. כולם נכנסים לאותה שרשרת. אבל עכשיו מגיע החלק החזק ביותר. שאלה אחת על אברהם הרפז מחזירה שוב את הדירה, ואז מחזירה את אברהם הרפז עצמו. מתי אברהם הרפז נפטר? המשפט הזה בגימטריה יוצא 1329. והתשובה הטבעית לשאלה היא לפני 47 שנים. והביטוי הזה בגימטריה יוצא 1271. עכשיו נבדוק את ההפרש. 1329 פחות 1271 שווה 58. שוב, השאלה על אברהם הרפז והתשובה על אברהם הרפז מחזירות את אותה קואורדינטה, 58, מספר הדירה שלי. אבל כאן זה לא נגמר. עכשיו נחבר את השאלה והתשובה. 1329 ועוד 1271 שווה 2600. נמדוד את 2600 מול שנת הלידה ושנת הפטירה שלו. 2600 פחות 1923 שווה 677.
2,600 פחות 1,999 שווה 621. ועכשיו נחבר את שתי התוצאות. 677 פלוס 621 שווה 1,298. ועכשיו נוריד את תאריך הפטירה העברי. 1,298 פחות 758 שווה 540. ו-540 זה אברהם הרפז. אבל שימו לב, אותו מספר ביניים, 1,298, לא מחזיר רק את סבא אברהם. הוא פותח עוד ענף בתוך המשפחה. ניקח שוב את אותו מספר, 1,298. ועכשיו נוריד ממנו את תאריך הלידה העברי, 816, ואת גיל הפטירה, 56. החישוב הוא 1,298 פחות 816 פחות 56 שווה 426. ו-426 זה עידן הרפז. אחי, 56 הוא גיל הפטירה של סבא שלי, אברהם הרפז. אבל 56 הוא גם השם של אשתי, ליובוב, שווה 56. כלומר, אותו מספר מחבר בין סוף החיים של הסבא לבין החיים המשפחתיים שלי היום. זה כבר לא צירוף מקרים. זו חתימה של שושלת. מאותה שאלה אחת, חזר הזמן, חזר הגיל, חזרה הדירה, חזר הסבא, חזר האח, וחזר שם המשפחה. זה כבר לא חישוב, זו מערכת. מציאות סטטית לא עושה דבר כזה. רק מציאות שמגיבה לצופה יכולה להחזיר מתוך עצמה את כל מי שנמצא סביבו.